שלום לכם, איזה כיף שהצטרפתם אליי לתוכנית נוספת של מבצע סבא סבתא מובילים למיליון. המבצע והתוכנית שמזמינים אתכם להיות בקשר עם המבוגרים, עם הקשישים שמסביבכם, זה יכול להיות בבניין, בשכונה, או אפילו סבא וסבתא הפרטיים שלנו. אז את מי אנחנו הולכים לפגוש היום בתוכנית? אני ארצה להכיר לכם את תמר דורון ואת השכנה שלך, את השכנה שלה מיכל. תמר היא תלמידה בכיתה ד' והיא לקחה על עצמה לדאוג, לא תאמינו, לכל המבוגרים סביבה. גם לסבים והסבתות שלה, אבל גם לכל השכנים שלה, בעיקר למבוגרים שביניהם, והיא שומרת איתם על קשר באמצעות משלוחים מפנקים של מאפים ויצירות, ובכלל, ילדה מדהימה וכדאי לכם לפגוש אותה. אנחנו גם נפגוש את סבתא רוחה, שלא נותנת למרחק לעצור אותה, ומקיימת סדנאות ציור, יצירה וכתיבה עם הנכדים שלה, והיא תיתן לנו טיפים, גם לכם וגם לי, איך לעשות את זה. וגם נפגוש את תומר רובינשטיין, תלמיד כיתה י' מבית הספר הכפר הירוק, פסנתרן מכונן, שהחליט שלמנגינה באמת אסור להפסיק, והוא מנגן לקשישים בבית אבות, שצופים בו מהמרפסות. וחוץ מזה, הכנתי לכם גם סרטונים משעשעים וגם חידות לאורך כל התוכנית. יהיה מאוד מעניין. אז קדימה, למה אנחנו מחכים? בואו נתחיל. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר מלחק. מתנות קטנות, אבל לפני שנתחיל, אני חייב לשאול אתכם שאלה. שימו רגע יד על הלב, תגידו לי, אם התקשרתם היום לדבר עם מישהו מבוגר, את האמת, התקשרתם לסבא, לסבתא, לשכן, למישהו קרוב? אתם יודעים שמעל מיליון קשישים יש במדינת ישראל, וכשליש מהם מרגישים בודדים, וזה המון. כל מבוגר היה פעם ילד, כמוכם, כמוני, ששיחק, שרץ, שהיה פעיל, ובטח גם המבוגרים שבינינו כשהיו ילדים עשו שטויות. היום אי אפשר לצאת ולהיות פעיל כשאתה מבוגר. פעולות ממש פשוטות יכולות לקחת הרבה יותר זמן. והתפקיד שלכם זה להיות אכפתים למה שקורה סביבנו ולדאוג למי שנמצא לידינו. לא לסמוך על אף אחד אחר. לכם יש את הכוח ליזום. תתקשרו, תתעניינו, תציעו עזרה לשכנים שלכם, לסבא וסבתא, לקרובי המשפחה שלכם המבוגרים, וכמובן, לסבא וסבתא הפרטיים שלכם. תסמכו אותם, תאמינו לי שכמו שיש לכם מה לתת, יש לכם המון מה לקבל בחזרה. אני עושה את זה, הרבה מאוד ילדים עושים את זה, וגם אתם מוזמנים להצטרף. לפני שנתחיל לצפה בקטע קצר ומצחיק, על הקשר עם סבא וסבתא. תראו. שלום ילדים, מה שלומכם? בסדר! יופי! היום אני רוצה לדבר איתכם על משפחה. מה זה משפחה? זה אבא ואמא וסבתא וסבתא רבא וסבא רבא. שלוש סבא וסבתא אחת. אה, יפה. ולי שש סבתות. לך יש שש סבתות? מה אתה? אחד מתה לי ויש לך. אחד מתה לי? מה זה? זה אוגרים? יש את סבתא שלי. כן. את סבתא השנייה שלי, את סבתא השלישית שלי. יש לך סבתא שלישית? כן. ואיך סבא וסבתא בעצם קשורים אליכם? קושר אותם בחבל. בעצם סבא וסבתא הם? הם דודים שלנו. הם לא דודים, הם סבא וסבתא. הם קשורים אליהם. הם קשורים לאמא ולאבא. סבא וסבתא הם ההורים של אמא של... ואבא שלי. נכון. אתם רוצות להיות סבא או סבתא? אני, בכלל לא. מה אתם אוהבים לעשות עם סבא וסבתא? לעשות קריוק איתם. אבל הם יודעים לשיר סבא וסבתא? הם לא טובים. אתם יודעות מה זה חמות? משהו רותח. היחסים רותחים עם החמות. מה זה גיס? חבר של סבתא. זה תשעה. הגיס זה מישהו שהוא אברהם קולים ומתחתן עם אברהם קולים. מי לדעתך אלה האישה הכי יפה בעולם שראית? רפאלי. יפה. רק אבא, כי אני אוהבת אותו, אפילו אני בתוך הלב שלו. שלי, אבא ואמא, הם התאהבו והם אמרו, יודה, בחורה הכי יפה.
הבנתי. 1-10, מה הציון שלכם? 10. 100. טוב, יפה. תן לו מה זה יד. 1, מה את אומרת? 0. אני אומרת 2. יפה מהממת. נכון, יפה מהממת, באמת יפה. מספר 10. נכון, מגיע ל-10. 1-10? 0. לא, 1-1. מה אתם אומרות עליה? מהממת. יפה. מה הציון? 10. 100. אבל מכל התמונות שהראיתי, מי הכי יפה? אפשר לסגור את הפינה הזאת, לדעתי, באופטימיות כזו. תודה רבה לכם, בנות. ביי. שלום. אז האורחת הראשונה שלנו הן תמר ומיכל. תמר דורון היא תלמידת כיתה ד' בבית הספר ניצנים בשוהם, ומיכל היא השכנה, תכף נבין באיזה קומה. שלום, תמר. שלום. מה שלומך? קודם כל, אני חייב להגיד שאת ילדה מדהימה, את מתנדבת. ואת עוזרת, ואת יוזמת. אז תספרי קצת, האם התנדבת גם לפני מגפת הקורונה? כן. קודם כל תרמתי את השיער שלי פעמיים. וואו. את תרמת את השיער למי שלא יודע למה צריך לתרום שיער, תספרי. תרמתי את השיער לילדים חולי סרטן. כן, חשוב מאוד. ועכשיו? מה בעצם את יוזמת בימים האלה? עכשיו אני... בהתחלה אמרתי לאמא שלי שאנחנו לא נוותר עם השכנים שלנו, ואחרי התחלנו לחשוב איך אנחנו יכולים גם לשמח אותם וגם לבדוק שהם בסדר. אז הצעתי שכל... ערב שישי וחג אנחנו נכין להם משהו ונביא להם ונבדוק שהם בסדר. כמה זה בניין? זה בניין רב קומות, תמר? כן. כמה קומות? 3. 3 קומות. ומיכל, באיזה קומה את נמצאת? אני בקומה שלישית. יפה. אז בשביל לעלות אלייך צריך ממש להתאמת. תספרי קצת על הפינוקים שאת מקבלת מתמר. אני מתאר לעצמי שזה נמצא מאחורי הדלת, כי היא לא יכולה להיכנס אלייך, נכון? לא, הן דופקות בדלת, אנחנו פותחות וממרחק יוצאות חיבוק מרפקים. תמר היא חברה. נתחיל מזה. שלי ושל עוד הרבה אנשים בבניין, היא הלב הפועם. כל המשפחה הזאת, כל המשפחת דורון, אבל תמר בעיקר, וכל פעם יש איזו הפתעה אחרת, בית לזית, ממתקים ומאפים, מה שבא להם להכין באותו יום. אפשר לדבר על השלט כשהם עשו לנו בכניסה. מה היה כתוב בשלט? כתוב בטוב בכניסה לבניין, ככה אנחנו זוכרים. איזה יופי. שווה לעבור לבניין שלכם, מה את אמר? תכיני לי גם מאפים ותשימי לי מאחורי הדלת. כן. תמר, אני רואה גם מאחורייך איזה כלי נגינה מעניין. את מנגנת על מה? על צ'לו? אני מזהה, נכון? כן. את יכולה רגע לתת לי... אני מנגנת... כן? אני מנגנת בקונסרבטוריון תל אביב וגם שרה שם במקהלה. ולשכנים יצא לך לנגן? לפעמים. לפעמים? מה, הם שומעים אותך איך? מהמרפסות? לא. לפני הקורונה ניגנתי להם מתישהו. אז הנה, הזדמנות מעולה לקחת את הצ'לו. מיכל השכנה שלך מהקומה השלישית שומעת אותך, וגם כל התלמידות והתלמידים. יש לנו בכלל היום קצת תוכנית מוזיקלית. עוד מעט גם נפגוש את תומר רובינשטיין, שמנגן נפלא על פסנתר. אבל הנה תמר שמנגנת לנו בצ'לו, איזו טעימה קטנה מוזיקלית, בשביל כל השכנים, אבל במיוחד בשבילך, מיכל מקומה 3. בבקשה, תמר. יפה מאוד, תמר, יפה, יפה.
יפה. מיכל, אני חושב שמגיע מחיאות כפיים לתמר. על כל מה שהיא עושה, על כל היזמות, על הנגינה ועל כל המאפים המדהימים. תמר, קודם כל רוצה שתמסרי דש לכל הכיתה שלך, כיתה ד' משוהם, וגם בפעם הבאה שאת שמה את המאפים לשכנים, תכתבי פתק דרישת שלום מטל מוסרי, גם ממני. בסדר? מעולה. ביי, תמר, כל הכבוד לך. אני יכולה לספר על עוד דברים שעשיתי? בטח, את מוזמנת, קדימה. אני אספתי כסף, גם מהכיס הפרטיים שלי, גם משפחה וחברים, למבצע תיק לכל תלמיד, שזה מבצע שתורמים תיקים ישנים לילדים שאין להם כסף לתיקים, אבל אני קניתי תיקים, 42. וואו. וגם שאלתי את המנהלת אם אני יכולה להקים מועצת התנדבות בבית הספר. מדהים. ובסוף שתהיי גדולה, מעניין אותי מה את רוצה לעשות, מה להיות ראש ממשלה? זמרת אופרה ונגנית שלו. וואו, זמרת אופרה, נגנית שלו ויושב ראש ועד הבניין. תודי. יאללה. טוב, אז כל הכבוד, אש לכל השכנים. מיכל, כל הכבוד על הדברים החמים ותיהנו מהמאפים. ואני רוצה להגיד לכם, תודה גדולה. טוב, אם יש לנו כאלה מרואיינים מתוקים בתוכנית, וגם אתם מתוקים, אז הנה, הכנתי לכם חידה מתוקה. נראה אם תדעו ואתם מבינים בכינוחים. תסתכלו על התמונה, מופיע שם כינוח שנקרא מרנג. מה אתם אומרים? איזה מהכינוחים האלה זה המרנג? אתן לכם כמה שניות לחשוב. מי שאמר שהתשובה היא ג' שימחא לעצמו כפיים. מרנג, נשיקות או קצפיות מתוקות, כל הכבוד לכל מי שידע. וכמובן, תמשיכו בכל הדברים המתוקים. גם שאתם אוכלים, אבל גם שאתם מכינים לסבא וסבתא, לשכנים ולקרובים. ועכשיו, הנה סרטון שקיבלנו, סרטון מתוק במיוחד. קיבלנו אותו באינסטגרם, ואם גם אתם רוצים להכין משהו מתוק לסבא וסבתא או לשכנים, ותשמרו איתם ככה על קשר, תזכרו שזה קל, פשוט וטעים. אם יש גם לכם רעיונות יצירתיים לדברים שאפשר לעשות בבית ולשלוח למשפחה, או דברים שאפשר לעשות יחד מרחוק, תעלו לאינסטגרם ותתייגו השטג מבצע סבא סבתא. ולכל אלה שצופים בנו ושואלים איך אפשר לשמור על קשר מרחוק, כמובן יש את הדרך הישנה והטובה, דרך מכתב בדואר, אפשר להתקשר דרך הטלפון, או דרך וידאו בטלפון, או בתוכנת מחשב. ולמי שגר קרוב, אפשר גם לבוא ולהגיד שלום מרחוק, על פי כללי הבריאות. נשמח שתשתפו אותנו ביוזמות שלכם ואיך אתם שומרים על קשר עם המבוגרים סביבכם. זה מאוד פשוט. תיכנסו לפורטל תלמידים, תלחצו על למידה מרחוק, תגוללו ותמצאו המון רעיונות לפעילויות משותפות עם מבוגרים, יוצרים קשר עם סבא וסבתא או עם מבוגרים קרובים אחרים, כמובן, שימו לב, בהסכמת ההורים, מבצעים את הפעילות, מתרגשים איתם ועוברים אל אתר המבצע ומשתתפים בחוויות, והכי חשוב, צוברים כוכבים שנצברים גם לכם באופן אישי וגם לבית הספר שלכם. אז המשפחה הבאה שלנו היא משפחת ארנברג, סבתא רחל רוחה מירושלים, עם הנכדים מעיין וגלעד ארנברג מגבעת שמואל. סבתא רוחה הייתה בעברה מורה, והתחביבים שלה, אני יכול לגלות לכם, הם ציור וכתיבה יוצרת. מעיין לומדת בכיתה ה', גלעד בכיתה ו', והנה, הם כבר איתנו. שלום סבתא רוחה! שלום!
איזה סבתא חייכנית. את רק יכולה להתרחק קצת מהמצלמה, שנראה אותך טוב טוב. את לא צריכה להתקרב למצלמה, כדי שכולנו נראה אותך טוב. ושלום למעיין וגלעד. מעייני, מעיין. שלום. רגע, לפני שבכלל נתחיל לדבר על סבא ועל סבתא, מעניין אותי לדעת, שני אחים באותה דירה, במגפת הקורונה, אתם יותר רבים או דווקא אתם אחים יותר טובים? יותר רבים. אוי ואבוי, יותר רבים. מי יותר מעצבן? מעיין. את או גלעד? הוא. גלעד, מי יותר מעצבן? מעיין. ברור, טוב. ברור, כל אחד מפיל את זה לשנייה. אבל ברוב מעיין. אז תספרו לי מה אתם הכי אוהבים לעשות עם סבתא רוחה. ככה בשגרה, לפני הקורונה. לצייר ולעשות מאסטר שף איתה לפעמים, ולבות איתה, ולדבר איתה. מה, אתם מבשלים ביחד? מה? אתם מבשלים ביחד? מה זאת אומרת מאסטר שף? לפעמים, כן. בקיץ יש לנו ביחד. אה, איזה יופי. מה אתם הכי אוהבים לפשל עם סבתא, מעיין? מתוק. ברור. עוגות, עוגיות. איזה כיף. סבתא רוחה, אני קודם כל חייב להגיד שיש לך נכדים מדהימים ומקסימים. ספרי לי קצת כמה את מתגעגעת אליהם, ואיך אתם שומרים על קשר בימים האלה. טוב, אנחנו כמובן מדברים בטלפון, ובגלל שיש לנו הרבה זמן פנוי, אז ראינו שאפשר לקיים פגישות בזום, וככה אני תמיד הייתי נוסעת אליהם. אנחנו עושים יצירה, ועושים כל מיני דברים. עכשיו, בגלל הזום, בגלל הבעיה, אנחנו נפגשים בזום וכל פעם עובדים על נושא אחר. מה למשל? למשל מפגש של ציור. אז אני מראה להם, אני יוצאת מתמונה שלי, מראה להם, הבאתי כאן תמונה אם תרצה לראות. בטח, אני רוצה לראות. מה? אני רוצה לראות, אם זה אפשרי. אוקיי. למשל, אני מראה לתמונה שלי. מי צייר את התמונה היפה הזאת? של זרמים ואיים. וכשהם היו קטנים, היינו בארצות הברית אצלם. כן. ואני עליתי שם על הר מאוד גבוה בפארק, מאוד חשוב, ואז אני מסתכלת למטה, ואני רואה שאני את כל האוקיינוס, וואו. ואיים, איים, איים, ואז אני עושה וואו, מאותו רגע זה נחרט אצלי, החלטתי לשייר את זה, ובאמת השנה אחרי כמה חודשים טובים נולד הציור הזה. מדהים, סבתא. ואני מראה לנכדים, וכמובן היה לפני פסח, ים סוף והכל, ודיברנו על הצבעים פה, מה עושה את הציור, מה נותן לו דינמיקה, והם קלטו. ואחר כך, שאלתי אותם אם הם רוצים גם לתייר משהו, והם הלכו על זה. יפה, רגע, מעיין וגלעד, איך זה לצייר מרחוק? זו יוזמה מדליקה, אבל זה נראה לי קצת מסובך, לא? מסובך? לא. לא? מעיין, מה את אומרת? גלעד? מה אתם אומרים? איך היה לכם לצייר מרחוק? נראה לי שמעיין וגלעד ככה הוקפאו בתוך הזום. אז אני קודם כל אגיד תודה רבה למעיין וגלעד המתוקים. וסבתא רוחה, את תמסרי דש ותמשיכו לצייר. ונתתם רעיון מעולה להרבה מאוד ילדים שאפשר גם לצייר גם מרחוק. אז תודה רבה, סבתא רוחה, ובריאות טובה, ותמשיכי לצייר. יש להם ציור בהשראה של הציור, והם גם עשו עוד פעילויות. נהדר. כן. כיף, אז תמשיכו לעשות עוד המון, המון, המון פעילויות. כיף. ואם גם אתם עושים דברים מיוחדים עבור סבא וסבתא בזמן הזה, כמו סבתא רוחה שראינו עכשיו, וכמו מעיין וגלעד ארנברג, אז תספרו לנו קצת. למדנו קצת על אומנות ועל ציור, וזה הזמן לחידה קטנה. הבטחתי לכם חידה קטנה שהכנו עבורכם. אז שימו לב, מי צייר את התמונה הזאת? 1. נחום גוטמן, 2. לאונרדו דה וינצ'י, 3. וינסנט ואן גוך, או אולי התשובה היא 4. מרק שגאל. תחשבו טוב, תחשבו טוב, אני אגלה לכם.
תשובה מספר 3, כל מי שידע שזה וינסנט ואן גוך, אני מצדיע לו, כל הכבוד. ולציור הנפלא הזה קוראים ליל כוכבים. מה אתם אומרים? זה מזכיר קצת את הציור של סבתא רוחה מירושלים? טוב, אז כבוד לכל מי שידע, וכמובן תודה רבה למשפחת ארנברג על הציורים ועל הרעיונות המקוריים. ואם גם אתם בבית, ואם בא לכם להיות יצירתיים, הנה עוד רעיון מגניב ליצירה שקיבלנו באינסטגרם. אני מזכיר לכם, השטג מבצע סבא סבתא. אתם גם יכולים להכין למבוגרים סביבכם כדי לשמור על קשר, וכמובן, לשמח אותם. ועכשיו, תכירו את תומר רובינשטיין, תלמיד כיתה י' מבית הספר הכפר הירוק. שלום תומר, מה שלומך? שלום, שלומי טוב. טוב, אני אספר שאתה פסנתרן מכונן, מכיתה ד' אתה מנגן לקשישים בדיור מוגן, ובשל המצב, מגפת הקורונה, עברת לנגן לקשישים דרך המרפסות. אז תכף נדבר גם איתך וגם עם בילה, הדיירת בדיור המוגן. קודם כל, שלום בילה. טוב. אבל לפני שנדבר איתכם, בואו תראו איזה יופי מנגן תומר ומרגש. תראו. טוב, אז הבראבו הוא לא רק מדיירי הדיור המוגן, הוא גם ממני. תומר, אתה, מה זה היה הקטע הזה ששמענו? היה הסיום של סונטה מספר 18 של בטהובן. וואו, ומאיפה התחיל הרעיון הזה? אתה מנגן מגיל צעיר, אבל מאיפה הרעיון לנגן ולהתנדב בדיור מוגן? האמת שהרעיון לא היה שלי. אמא שלי היא יזמית בתחום טיפול בקשישים, והיא בקשר עם הרבה בתי דיור מוגן. והיא מנהלת אחוזת הצלה, שזה איפה שניגנתי, שהיא מאוד רוצה לשמח את הדיירים בתקופה הזאת. ושהיא שר עליהם. אז אמא שלי הציעה שאני אבוא לנגן, ואני שמעתי ומאוד שמחתי לבוא. טוב, אני מתאר לעצמי שהקהל הזה שלך שם בדיור המוגן מבין היטב מהי מוזיקה קלאסית טובה. איך ידעת לבחור את הקטעים, מה לנגן, מה הם יאהבו, או שאמרת אני מנגן מה שבא לי? תראה, לוקח הרבה זמן להכין קטעים לנגן, אז קטעים שעבדתי עליהם כבר הרבה זמן, החלטתי לנגן. יפה, ובוא נשמע מה חשבה על זה בילה. על היוזמה ועל הנגינה. שלום, וילה. שלום. אני מאוד התרגשתי, במיוחד שזה באמת יצירות שנגנים באולמות קונצרטים. אמרתי, איך אפשר לנגן יצירה כזאת ברחוב? איך זה יישמע? איך אפשר יהיה להפיק דבר כזה? דבר אחד. דבר שני, אני רצתי את תומר, איך הוא הסכים לנגן את תנאי שדה, יצירה כל כך רצינית ומרגשת. ונהניתי, בהחלט נהניתי. הייתי בקומה שנייה, הוא היה ברחוב, הסתכלתי מהחלום, ואני אומרת, אני כמו ביציאה, אני תאמן למטה אדמה, ואני ביציאה. זה היה מרגש ביותר. מדהים. תומר, אומרת בילה שאתה ממש מנגן, כמובן, גם ברמה של עולמות הקונצרטים, אבל איך הגיע לשם הפסנתר? פסנתר זה פסנתר, פסנתר חשמלי של הדיור המוגן, והם ארגנו לי שם אותו עם הגברה, והם דאגו להביא אותו ממקום למקום, היה צוות שעזר עם זה. הבנתי שהייתה לך כתבה בעיתון, ואתה ככה, לפי מה שאני מרגיש, אפילו קצת צנוע, שלא לומר ביישן,
איך אתה מרגיש עם גם המחמאות שאתה מקדמל מבילה וגם מכל מה שקרה? זה היה גם בחדשות, הבנתי, כל הסיפור המרגש הזה. כן, כמובן זה מרגיש טוב, אבל זה קצת מפתיע לדעת שלא הייתה לזה מספיק מודעות שזה פורסם לחדשות ולעיתון. הייתי מצפה שזה יהיה יותר סטנדרטי, שזה יהיה יותר משהו רגיל לעשות. אתה אומר, עדיף שלא ידווחו על זה בחדשות, אלא עדיף שזה יהיה משהו יומיומי, שכולם נוטלים יוזמה כמו שאתה עושה. כן, ובכל זאת אני מקווה שאולי זה גם יעזור. לא יודע, אנשים לעזור. בילה, אני מתאר לעצמי שמעבר לנגינה המופלאה, זה מחמם את הלב וגם משפיע על הנפש, נכון? לשמוע את המוזיקה הזאת ובעיקר לראות את היוזמה שלו, לנגן לכם, דיירי הדיור המוגן. בהחלט, בהחלט. זה ממש ריגש אותי, ואני אומרת, הצניעות שלו, בסופו של דבר, תראה כמה הוא צנוע, והוא מבריא את השמיים. מוריד לנו את השמיים עם הנגינה הזאת, והוא לא בחר באמת משהו בנאלי, משהו כזה של מעליות. הוא בחר יצירה רצינית, וזה היה נועז אפילו, אני יכולה להגיד, כי אי אפשר לדעת איך זה יצא. הוא לא עשה חזרות לפני זה בעל הפסנתר ועוד יותר מזה, יש לנו בית עם מלא חזיתות, הוא עבר מחזית לחזית ונגן. הנה. המוזיקה הגיעה לכל דיירי הדיור המוגן. תומר, אתה ריגשת את בילה, אבל השיחה עם שתיכם ריגשה גם אותי. אז תומר, אני מאחל לך המון הצלחה בכל מה שתעשה, ותמשיך לנגן ולהפיץ את הנגינה הנפלאה שלך, שמחממת את הלב ועוזרת לכולנו להירגע בימים האלה. ובילה, בריאות טובה ולהרבה מוזיקה טובה. תודה רבה. תודה לכם, וכל הכבוד, תומר. מצדיע לך. אם גם אתם נגנים מקצועיים, אתם תמיד יכולים לשלוח לסבא וסבתא גם שיר שאתם אוהבים, אפילו ביוטיוב, או פשוט להתקשר ולשיר להם מאוזן לאוזן ומלב אליו. זה לא משנה איך, העיקר שתזמו ותפעלו. הנה באה לסיומה תוכנית נוספת של מבצע סבא סבתא רצים למיליון. אני מזמין אתכם תלמידים שוב להיכנס, אפשר עכשיו, ללמידה מרחוק, לפורטל התלמידים ולמצוא המון רעיונות לפעילות עם קשישים ומבוגרים. תדווחו לנו באתר התחרות ותשתתפו בהשטג מבצע סבא סבתא באינסטגרם. היום נחשפנו אתם ואני להרבה רעיונות לפעילויות משותפות פשוטות לביצוע. כל מה שצריך זה יוזמה ורצון טוב. ועל זה אני סומך עליכם. להתראות, תשמרו על הבריאות, תשמרו על קשר עם סבא וסבתא, ותשמרו על עצמכם. להתראות. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש.